שלום לכולם, ובפרק הקודם הבטחתי לכם איך אני בעצם אעשה עוד משחקים צ'יטים, אז החלטתי שהמשחק הבא זה ריאל רייסינג 3. אז כל מה שצריך לכתוב זה לנוב.ru ריאל רייסינג 3. אני בטוח שזה עובד. צריך לרדת כמו בפרק הקודם. אם לא ראיתם את הפרק הקודם, אז אני אשים את זה אני אשים קישור לסרטון ותוכלו להיכנס ולהבין על מה מדובר. וקיצר, צריך ללחוץ על ריאל רייסינג 3 מוד פול נוב.ru. נראה לי זה ירד אצלנו כבר. כל מה שצריך זה לכבות ולהיכנס לקבצים שלי. הנה ישמים שיורדו. זה לא זה, אז היסטוריות הורדות. הנה ריאל רייסינג 3, הגדרות וישומים לא מוכרים ואישור. עדכן, וכשזה עדכן אני אחזור אליכם. אוקיי חברים, זה ירד לנו ונלחץ פתח. נחכה שזה ידלק ואני אראה לכם שזה עובד. נלחץ לכבות. וזה מורד לנו את הצ'יטים. כשזה גם ייגמר אני אחזור אליכם. אוקיי חברים, זה ירד לנו ובואו נתחיל. נעשה מרוץ קצר. אוקיי, הבנתי. אוקיי, ומתחילים מרוץ. אני עדיין במקום ראשון והאוטו הזה מגיע רק ל-80 קמ"ש. לא, הוא מגיע ליותר. טוב, אני אסיים את המרוץ הזה ואני אחזור אליכם ואראה לכם שבאמת יש לזה צ'יטים. קבלו איזה יפה זה נראה חברים. צריך לעשות פה דריפט. לא יצא, אבל באמת זה עובד. אני עכשיו אראה לכם. וככה סיימנו את המרוץ. הנה הקאפ, ואנחנו נראה לכם שיש באמת שיטים. רק רגע. ביטול. בסדר. קבלו כמה כסף יש לנו. וואו, 999,999,999. בואו נלחץ לפה. אנחנו יכולים לשנות פה כל מה שבא לנו, כפי שכבר הבנתם. זה תוך כמה שניות ירד לנו, ובמקום לשחק איזה חודשיים, אם אתם רוצים להראות לחברים שלכם שכאילו שאתם שיחקתם בזה הרבה זמן, אתם פשוט יכולים להוריד את זה עם צ'יטים. ולשחק
בואו נעשה לסוף מרוץ ונסיים את הפרק. ככה אני גם רוצה להגיד לכם שתשימו לייק ותירשמו לערוץ, כי אני עומד להעלות פה מלא דברים על פריצת משחקים, איך אני עובר כל מיני מפות במיינקראפט, איך אני משחק במשחקים שונים. זה מאוד מעניין, באמת ממליץ להירשם לערוץ שלי. לא רק בגלל שזה הערוץ שלי, כי אני באמת רוצה להגיע תוך שנה ל5,000 משתמשים רשומים. משתמשים רשומים זה 1,000 סאבים. בואו נראה. לא אכפת לי. אוקיי. לא, אני רוצה להסתכל לך. והנה בואו ניכנס למרוץ. אוקיי. זה כלום. ביי נאו. קנינו אוטו. אבל זה אוטו הכי גרוע, אנחנו עוד נקנה הכי טוב. מה זה? אוטו. וזה גם לא ירד לנו, שימו לב, כאילו בזבזנו וזה לא ירד. אז זה באמת עובד. אופס. טוב, זה יצא לנו, אבל כפי שהבטחתי לכם אני אעשה מרוץ. אם לא מעניין אתכם במרוץ פשוט תלגו עליו, אבל אם זה מעניין תישארו איתי. בואו רק נקנה אותו יותר טוב. כשזה ירד אני אחזור אליכם. אוקיי חברים, קניתי פורד ירוק. האוטו לא ממש מהיר, אבל בואו נעשה פשוט מרוץ קצר ונסיים את הפרק הזה. הנה האוטו הזה. איזה מפגר מיאללה. המשחק הזה מאוד מגניב, אבל עם צ'יטים, ככה אתה צריך לשחק בזה הרבה מאוד זמן בשביל להשיג את כל הכסף שהשגתי עכשיו. זה הרבה מאוד זמן, זה כמעט כל החיים. טוב, אני לא יודע, כי זה פעם שנייה שאני משחק בזה, לא שחקתי בזה הרבה. ככה בואו נעשה מרוץ וזהו, סיימנו אותו. מקווה שאהבתם את הסרטון, ואם ככה אז למה שלא לשים לייק ולהירשם לערוץ שלנו.